מבט לחורף. כתבה ריקי זקן. אף אם יום חשוך של חורף החליט לבוא לשבת לך על העורף. אל תעצום עיניים, כי ככה עכשיו השמיים, עננים מנופחי מים מתפוצצים. שבלולים את המדרכה חוצים, היי, היזהרו לו למחוץ, התחילי, תנו לו זכות קדימה. צועדו לאט ברוח הקרה, ואתם עוברים ממהרים. היזהרו לכם בדרכים, היזהרו לו למחוץ, התחילי. אל תעצום עיניים, אתה עלול ליפול לשינה. ואם תישן כמו דוב, אף אחד לא יאיר אותך. כי ככה עכשיו זה הקור, תצטרך לחכות שיהיה למישהו האומץ לעבור. אל תעצום עיניים, זה אושר לראות הכל אחרי גשם גדול.